יש עוד פירוש. מה זה לא תתגודדו? לא תעשו עצמכם אגודות למחלוקת. אני שייך לקהילה הזאת, אני שייך לרב ההוא, אני שייך לחצר הזה. אין בעיה שזה יהיה, אבל לא לשנוא. לא לדבר לשון הרע. אין לי בעיה שאתה תהיה סטמר וזה ברסלב ואני מרוקו וזה גרוזיני ובוכרי. אין בעיה בזה. הבעיה היא שבוכרי מדבר גרוזיני, גרוזיני מדבר אשכנזי, אשכנזי מדבר חסידי, חסידי מדבר ספרדי. זה לא טוב. לא תתגודדו. אל תהיו אגודות. יושבים ומרחים אחד על השני. אפילו טוב שזה ככה, לא הרב? כמו איך אומרים כל אדם מהתורתו? זה מעולה! זה צבא! חיל רגלים, חיל תותחנים, חיל אוויר, חיל שריון, קיבלנו צבא מושלם, מחסלים את כל האויבים. זה טוב כשכולם עם ראש אחד, כוונה אחת, מטרה אחת. אבל אם זה יושב לרחל על זה, איבדנו את הצבא.